לפתור שאלה בטריגונומטריה בשאלון 581, מה זה? קיץ 2019. שאלה 5, טריגונומטריה, נתון לנו מאויין, ABCD מאויין, מאויין גדול, שאצלו היא A, אצלה היא A, A פה וכו'. נתון זווית BAD 60 מעלות, זו 60 מעלות, אז אני יודע שהזווית הזו, למשל D, היא צריכה להיות 120 מעלות. כל זה, 120 מעלות, כן? זוויות סמוכות במאויין, הן משלימות 180. כמו כן, האלכסון של מאויין, למשל, האלכסון BD חוצה את זוויות המאויין. אז אם זו 120, אז כל אחד זו 60, 60. אז באותה סיבה גם זו 60, גם זו 60, זו C 120, אני לא מסמן, לא לקשקש. שימו לב, איזה משולש קיבלנו? משולש ABD הוא משולש שווה צלעות, כי כל הזוויות שלו שוות 60 מעלות. ולכן BD, שזה האלכסון, הוא שווה לצלע. כן? כי למשל AD זה A, גם זו A, אז AD או BD זה האלכסון, הוא גם שווה A. לפני שנמשיך, אם כבר מדובר במשולש שווה צלעות, תזכרו, אני רואה שהוא משולש שווה צלעות שחוסם מעגל, כלומר המעגל חסום. מעגל חסום על ידי משולש שווה צלעות, המרכז שלו הוא גם המרכז של מעגל שחוסם. נראה אם אני אצליח לסרטט את זה פה, אני לא יודע. אם מעגל חוסם פה את המשולש הזה, נניח ככה, יהיה להם אותו מרכז, אותו מרכז. בסדר? מרכז במשולש שווה צלעות, מרכז מעגל חוסם ומרכז מעגל חסום הוא אותו מרכז. אז תשימו לב, זה אני עושה הכנה להמשך, תראו רגע את זה, אני אעביר לפה קו יותר מודגש ולפה קו יותר מודגש. אתם יודעים מה זה? זה בעצם רדיוס המעגל החוסם את המשולש. BM זה רדיוס, אתם רואים יוצא מהמרכז אל B. DM הוא גם הרדיוס. בסדר? אז אני יודע ש-DM ו-BM שווים. אז בואו נסגור את זה, הבנו, ראינו את המעגל שזה אותו מרכז שלהם, ו-BM ו-DM זה המרכז. אני צריך לעשות בזה שימוש בהמשך. בואו נוריד את המעגל, הוא עלול להפריע לנו בהסתכלות. ממשיכים, זה הערת ביניים. במשולש ABD חסו מעגל שמרכזו M. מהקודקוד C העבירו משיק למעגל, החותך את הצלע AB בנקודה F. והוא משיק למעגל בנקודה K. בקיצור, מנקודה C הוציאו משיק שמשיק למעגל בנקודה K. הבא באמצעות A את רדיוס המעגל. אז זוכרים מה אמרנו קודם? BM זה הרדיוס של המעגל שחוסם את המשולש. אבל העיקרון שאני רוצה להראות זה דבר כזה. אתם רוצים שאני אמצא את המשולש הרדיוס המעגל החסום, הקטן. אז רדיוס למשיק מונח למשיק. אני אעביר את הרדיוס של המעגל הקטן פה לנקודת ההשקה. זו נקודת ההשקה. וזה הרדיוס. יש לי פה משולש ישר זווית כי רדיוס למשיק מונח למשיק בנקודת ההשקה. כמו כן, בואו נראה, אז יש לי פה 90 מעלות ויש לי פה R. מה עוד אני יודע? תסתכלו למשולש BMD, הוא משולש ושוקיים, כמו שהסברנו, ש-BM שווה ל-DM. אז M, נקרא לזה פה... M, נראה שלא השתמשו באות הזו, M, נקרא לזו N. MN, זה גובה, אבל במשולש ושוקיים, גובה הוא גם תיכון וגם חוצה זווית, אבל גם תיכון. כלומר, N זה האמצע של BD. BD קודם אמרנו שהוא A, אז ND זה חצי A. חצי מ-BD, כי N זה האמצע. כמו כן, זוכרים את המשפט, ישר המחבר את מרכז המעגל החסום עם נקודה ממנה יוצאים שני משיקים למעגל, חוצה את הזווית שבין המשיקים. בואו נסביר. הישר DM הוא ישר שיוצא מנקודה ממנה יוצאים שני משיקים למעגל. זה המשיק הזה, אתם רואים DN וזה. שני משיקים למעגל יוצאים מנקודה D. ישר שמחבר את נקודה D עם מרכז המעגל, חוצה את הזווית שבין המשיקים. חוצה את הזווית שבין המשיקים.
אז אני יודע שזווית D כבר מתחלקת פה גם לחצי, במקום 60 זה 30-30. אוקיי, אז יש לנו פה משולש שיש לו 30 מעלות. בסדר? יש לנו רדיוס ויש לנו חצי A. אפשר בעזרת 30 מעלות, R וחצי A לבטא את R. טנגנס 30 שווה ל-R, קטנה, חלקי חצי A. אז R שווה חצי A כפול טנגנס 30. אם נעשה במחשבון, נקבל ש-R זה R שווה 0.288A. בסדר? בוא נמשיך הלאה. מה רוצים איתנו? זה סעיף א', ב' אחד, הסבר מדוע הנקודה M נמצאת על האלכסון AC. הנקודה M נמצאת על האלכסון AC. אז נקודה M זה מרכז מעגל חסום, מרכז מעגל חסום. אוקיי? מרכז מעגל חסום זה מפגש של חוצה זווית, מפגש של חוצה זווית. כלומר, אם אני אעביר ישר מ-A ל-M, הוא אמור להיות חוצה זווית. כן? כי זה מפגש של חוצה זווית. שימו לב, יש לנו את DM שהוא חוצה זווית, ויש לנו את AM. אבל אנחנו יודעים גם שאלכסון במעוין חוצה את הזוויות של המעוין. כלומר, AM הוא חלק מהאלכסון. למה? כי האלכסון, אם נמשיך אותו, האלכסון חוצה את הזוויות של המעוין. אז אם AM זה חוצה זווית, אם AM זה חוצה זווית, וגם AC זה חוצה זווית, זה אותו חוצה זווית, כן? זה אותו חוצה זווית, זה לא חוצה זווית אחרת. עוד פעם, AM, אתם רואים, חוצה את הזווית, כי זה מרכז מעגל חסום. AC הוא גם חוצה את הזווית, A, כי אלכסון במעוין חוצה את הזווית, ולכן הם צריכים להיות על אותו ישר. אז AM ו-AC נמצאים על אותו ישר, לכן ענינו הסברנו מדוע M נמצאת על אלכסון AC. נשאיר אותו, אני לא יודע אם צריך אותו. אנחנו עכשיו נעבור לסעיף ב' 1, חשב את הזווית ACF. ACF זה הזווית הזו. בואו נראה מה אני אעשה. הסרטון הזה אני אשתדל קצת יותר מהר, לגשת ישר לתשובה. אז בואו נראה. אני דווקא אתבונן למשולש, בגלל שפגשו ממני את הרדיוס, אז זה מחבר אותי לאיזה הקשר כלשהו. אני אעביר פה את הרדיוס ל-K, לנקודה K. MK הוא רדיוס למשיק, רדיוס למשיק מונח למשיק. ככה יוצא שקיבלתי משולש ישר זווית, שיש לי בו, יש לי פה רדיוס, ב-R סימנו קודם, יש לי בו רדיוס, וגם את CM אני יכול לדעת. בואו נראה, איך אני יכול לדעת את CM? אני אחשב את CN, ואחר כך את MN זה הרדיוס. איך אני אחשב את CN? שימו לב שזה אלכסון במעוין, חלק מהאלכסון במעוין. יש לי את הצלע שהיא A, יש לי את זו, DN, זו, שהיא חצי A, אני יכול לעשות פיתגורס. אם אני אעשה פיתגורס, אני אמצא את CN. CN שווה ל-A בריבוע, כן? יתר בריבוע. פחות ניצב בריבוע, שורש, פחות ניצב בריבוע, נוציא שורש, זה A בריבוע מינוס רבע A בריבוע, שזה שלושת ושלושה רבעים A בריבוע, אם נוציא שורש, נקבל, יאללה, נשאיר את זה ככה, 0.75 A, שורש של 0.75, אני ארשום את זה בצורה הזו יותר טוב, 0.75, זה 0.8666. ה-CN שווה 0.866A. אז מצאתי את זה, זה 0.866A. אם אני אחבר את זה, זה CN. אם אני אחבר אותו, אוסיף לו את הרדיוס הזה, אני אקבל את האורך של CM. אז בואו נראה, CM, CM הפעם, זה שווה ל-CN ועוד הרדיוס. כלומר, 0.866 ועוד 2.88. אני אעשה כבר במחשבון. 288, קיבלתי שזה שווה 1.154A, כל ה-CM הזה. ומצד שני יש לי את KM,
שזה רדיוס, וזה משולש ישר זווית. אז בואו נסתכל איך הוא נראה. זה C, זה K, זה M, זה 90 מעלות, זה הרדיוס למשיק. את CM יש לי, זה 1.154A, כמו שאמרנו, וזה הרדיוס, שהוא 0.288A. אפשר לעשות פה, בואו נראה מה זה, נעשה ניצב מול, ויש לנו, יש לנו ניצב ויש לנו יתר. אז נעשה סינוס של הזווית, אלפא שאנחנו מחפשים, סינוס של הזווית הזו, שווה ניצב מול, שזה KM, 0.288A, חלקי 1.154A, שזה היתר. מה שקורה, AA מצטמצם, קיבלנו שזה שווה ל... בואו נחלק במחשבון. 1 חלקי answer זה 0. סינוס אלפא שווה 0.249 או 25. נעשה שיפט סינוס. 14.45. אלפא שווה 14.45. אני ארשום את הזווית הזו פה. 14.45. אוקיי, מה ביקשו מאיתנו בסעיף ג'? אנחנו כבר בסעיף ג', הבא באמצעות A את שטח המשולש ACF. מי זה המשולש ACF? זו כבר, אני יכול לרשום את הזווית זו, 14.45. משולש ACF. אז בואו נסרטט אותו ונרשום את הנתונים שיש לנו. הפעם זה משולש ACF. שוב. A, F, וזה C היה, F, A, C. זו הזווית שמצאנו, 14.45, וזה A, C, רשמנו קודם, בואו נרשום כמה הוא. לא, A, C אין לנו, אבל יש לנו... יש לי את A, C, תכף אני אראה לכם. את A, C, אבל יש לי פה זוויות. בואו נראה רגע. שימו לב, זווית FAC, FAC הזווית הזו, היא הזווית של נמצאת במרויין, והאלכסון מרויין חוצה את זוויות המרויין, אז זו 30. אז אני אכתוב אותה שם, 30 מעלות, פה. נעשה סכום זוויות במשולש הזה, ועוד 30, מינוס 180, 135.54. אוקיי, אז יש לי פה זוויות, מה שאני רוצה, אני רוצה לבטא צלעות. אני רוצה לבטא צלעות. בואו נראה מה יש לי. אני אבטא את AC, האלכסון AC. איך אני אבטא? בעזרת משפט הסינוסים במשולש ABC. תסתכלו, משולש ABC. יש לי את הזווית הזו. משולש ABC. בואו נסרטט רגע. זה הלך ככה. זה A, זה B, זה C. אלה צלעות המאויין, AA, הזווית הזו מה אמרנו? 120? 120, נכון? כן, 120. אפשר בעצם משפט הסינוסים, או הקוסינוסים. בואו נראה. AC בריבוע שווה A בריבוע ועוד A בריבוע, מינוס 2 כפול A כפול A, זה 2 כפול A בריבוע, כפול קוסינוס 120. 2, או מינוס 2 כפול קוסינוס, 120 זה יוצא פלוס 1, זה יוצא 1. אז יש לנו A בריבוע ועוד A בריבוע, זה שני A בריבוע. פה יוצא לי ועוד A בריבוע, כי זה כפול מינוס 2 זה 1, ועוד A בריבוע, בסך הכל 3A בריבוע. אז כמה שווה AC? AC שווה שורש 3A. כן, הוצאתי מפה שורש, זה יוצא, A יוצא, ויש לנו פה שורש 3. שורש 3 זה 1.73. אז הנה יש לנו משולש, שיש לנו בו, אני חוזר לפה, 1.73A, זה השורש 3. יש לי פה משולש, שיש לי פה צלע ויש לי זוויות. בואו נעשה משפט הסינוסים ונמצא את AF. ברגע שיהיה לי שתי צלעות וזווית שביניהם, אני יכול לבטא את שטח המשולש. אז בואו נעשה משפט הסינוסים במשולש הזה. 1.73A חלקי סינוס הזווית הזו. סינוס 135.54 שווה, אני רוצה את AF חלקי
סינוס הזווית שמולו זה 14.45. סינוס 14.45. 45. וכבר אמרתי לכם שאם אני רוצה משהו כזה, אני מקיף אותו ואני בעצם עושה כפל באלכסון. זה כפול זה, חלקי זה, נותן לי את זה. אז אני כבר עושה את זה במכה אחת, זה 1.73. כפול סינוס 14.45. וזה חלקי סינוס 135.54. 0.62, יאללה, 0.62, A, זה ב-A. זהו, עכשיו יש לי שתי צלעות, יש לי את הזווית שביניהם, אפשר לבטא את שטח המשולש. איך מבטאים שטח משולש? צלע כפול צלע, 0.62 A כפול צלע שנייה זה 1.73 A, כפול סינוס הזווית שביניהם, סינוס 30, חלקי 2. זה כבר, המחשבון יעבוד. כפול 1.73, שימו לב שזה יהיה ב-aim, כפול סינוס 30 חלקי 2. זה יוצא 0.266a בריבוע, כי יש לי פה a ופה a. זהו, זה הפתרון של השאלה הזו, שאלה מבגרות. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה, לצפות בעוד פתרונות מספרי הלימוד. כמו כן, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. תודה, תודה, ביי, להתראות.